הבאים והמצטרפים אלינו למפגש השלישי של קבוצת הקריאה שעוסקת בסביבה, מוגבלות וחברה. אנחנו, אני תכף יציג ככה את כל השותפים שלנו, אבל אני כן אגיד שמדובר במפגש שלישי שאנחנו מקיימים במהלך השנה הזאת הנוכחית. כל פעם אנחנו בוחרים נושא אחר שמוקדש לשדה הזה של סביבה וסוגיות של צדק סביבתי ואיך זה פוגש אנשים עם מוגבלות ואת הסוגיות של תופעת המוגבלות. המפגש של היום מתמקד ספציפית במוגבלות ופסולת. ואני פה רוצה גם להגיד תודה לכל השותפות והשותפים שלנו. יש את קהילת סביבה וחברה וקהילת לימודי מוגבלות, שתיהן מהאגודה הסוציולוגית הישראלית שחברו להן יחדיו פה בשביל הפרויקט הזה, וגם המרכז ללימודי מוגבלות באוניברסיטה העברית, שיתוף ג'וינט ישראל, גם אנחנו חלק מההובלה של המיזם הזה. תודות פה גם לשותפים שלנו, לדוקטור איתי גרינשפיין, לדוקטור אופיר וינשל שחר, לדוקטור טליה פריד, למריאלה יאבו ולדוקטור רוני הולר, שככה כולנו עובדים בבקגראונד על המפגשים הקיימים והבאים. ואני אתחיל גם לתת קצת פרטים על המבנה של המפגש וגם להזכיר שיש לנו כרגיל תמלול, הנגשה שמאפשרת כתוביות לאורך כל המפגש כדי להנגיש את זה לאנשים עם מוגבלות בשמיעה, אבל לא רק. אז מי שזקוק או זקוקה, יש אפשרות למצוא את השואו סאבטייטל בתפריט למטה, וגם בצ'אט אתם יכולים לראות את ההנחיות היותר מפורטות, וזה ככה ילווה אותנו הכתוביות. ותודות פה גם לתמר שפיינר המועללה שתמיד מנגישה לנו את המפגשים האלה. אז מבחינת המבנה של המפגש, את רוב המפגש אנחנו בעצם נקדיש לעסוק במאמר ששלחנו מבעוד מועד לדיון פה, וגם יהיו לנו הרצאה קצרה של אסנת חזקאל להט, שתביא עוד זווית מהקשר של החיים האישיים ושל מוגבלות, והפוליטיקה של המוגבלות שפוגשת את הסביבה. וגם את החלק האחרון של המפגש, אנחנו בעצם רוצים להקדיש לחשיבה על המשך העשייה של הקבוצה הזאת, לחשוב על נושאים נוספים ועל הפורמט. רואים את השקף הבא? אז בקצרה ממש אני אזכיר את המפגשים הקודמים שהיו לנו. היה לנו בעצם מפגש ראשון שהקדשנו אותו למאמר של אילי קלר, הוא אחד האקטיביסטים וההוגים הראשונים לעסוק בסוגיות של סביבה ומוגבלות. במאמר הספציפי הזה הוא מנסה לפרק ולחשוב על החיבור הזה בין אדמה לאדם, בין שיקום וריפוי של אדמה שהושחתה, שזוהמה, לבין הגוף האנושי, שגם כן המערכות החברתיות והרפואיות מנסות לשקם ולתקן. אז מתוך ההשוואה הזאת, בין האדמה שזקוקה לריפוי ושיקום, ולבין האדם, הוא מעלה שאלות שככה קיימות בשיח של תנועת הנכים ובלימודי מוגבלות, ושם סימן שאלה, מה זה הנורמלי, מה זה החריג, איך בכלל אפשר להחזיר את הגוף או את האדמה למצב אידיאלי, למצב שהוא לפעמים גם מדומיין ואוטופי, ולא בהכרח המציאות שהייתה, והוא מעלה המון תהיות. בעקבות הניסיון שלו גם כאדם נכה שפוגש את המערכת השיקומית והרפואית לפעמים בקונפליקט. אז זה היה המפגש הראשון שלנו. המפגש השני גם כן הקדשנו אותו למאמר קנוני ואחד הראשונים שחיברו גם כן בין הסוגיות. פעם זה היה פרק של אליסון קייפר בספר שלה, קריפ פמיניסט קוויר, לא בהכרח בסדר הזה. שם היא בעצם ניסתה לבדוק איך בדמיון התרבותי שלנו
אנחנו מזהים את המפגש הזה בין מוגבלות לבין סביבה וטבע, איך, אם בכלל אנחנו מצליחים לדמיין מפגש כזה, האם אנחנו מדמיינים מרחב של טבע שבכלל לא כולל בתוכו אנשים עם מוגבלות, האם המרחב של הטבע בהכרח מייצר אוברקאמינג, את הדמות הזאת של האדם הנכה על שצריך להתגבר על המכשולים ועל הגוף ולהצליח להיות במרחב שבעצם לא נגיש, לא עולה, כשבדימון התרבותי זה גם הרבה פעמים באמת דמות גברית. והיא גם כן אליסון קייפר, ובכלל במפגש ניסינו בכל זאת לזהות מפגשים יותר פשוטים, יותר רכים אולי אפשר להגיד, של אתרי טבע ואנשים עם מוגבלות. היה לנו גם אורחות במפגש הזה שהציגו את סוגיות של הנגשה של אתרי טבע, שבעצם יהיו welcoming הרבה יותר, כאילו יהיו פתוחים ומותאמים להכיל בתוכם אנשים עם מוגבלות, וזה לא יהיה איזשהו אחר לא צפוי שהגיע למרחב. במפגש של היום, כמו שאמרתי, אנחנו בעצם מתבקדות בסוגיות של פסולת, ואיך סוגיות של זיהום ופסולת מתחברות גם הם לאנשים עם מוגבלות, ועד כמה בעצם השיח הזה צריך עוד לעבור תהליך כדי לייצר מורכבות יותר משמעותית והכלה יותר משמעותית של אנשים עם מוגבלות וקהילות של אנשים עם מוגבלות שיהיו שותפים לחשיבה ומהלכים פרקטיים סביב פסולת ומיגור של פסולת. אז המאמר שאנחנו בעצם בחרנו אותו למפגש של היום זה The Poverty of Plastic Bans, Environmentalism, Win is a Loss for Disabled People. זה מאמר פחות קנוני, אבל הוא בעינינו כן היה מאמר מספיק מעניין ופותח של דיון שצריך לעשות על מדיניות של צדק סביבתי, ושמכיל בתוכו ומכיר בצרכים גם של אנשים עם מוגבלות. אז בעצם במאמר הזה הכותבים פותחים בבאז ובהתעסקות שיש סביב פלסטיק כגורם של פסולת שלא מתקלה, שהיא בעצם נשארת תקופות ארוכות ולא נעלמת מהמערכת האקולוגית שלנו, ואנחנו בעצם דרך המוצרים הלא מתקלים האלה ממשיכים ברמה היומיומית לזהם וללכלך את העולם שלנו ואת העולם של החיות החיות עמנו ולצידנו. ובמאמר הספציפי הזה מתעסקים בקשיות רב פעמיות, סליחה, חד פעמיות, והתפקיד שהם בעצם ממלאות היום גם בזיום, אבל גם בחשיבה על שינוי סביבתי. הדבר שיצר איזשהו שינוי חשיבה ותשומת לב דווקא לקשיות היה סרטון ויראלי של צב ים שנתקע עם קשית פלסטיק בתוך הנחיר, והניסיון של חוקרים שמצאו אותו לחלץ את הקשית מתוך הנחיר, וזה יצר איזשהו כעס מאוד גדול ומודעות הרבה יותר משמעותית בקרב אנשים ואקטיביסטים, ונוצר קמפיין לעשות חרם על הקשיות החד פעמיות האלה, ויש גם מקומות וערים מסוימות בעולם, בארצות הברית ובמקומות נוספים, שממש לקחו את הנושא הזה לידיים, ויצרו מדיניות שמסרבת לשימוש בקשיות חד פעמיות, וכאילו מוציאה אותה מההרגל שלנו. עד כמה שהקמפיינים האלה והמודעות הזאת היא חשובה וטובה, המאמר מציג ומעלה את הקושי שהחרם הזה פוגש אנשים עם מוגבלות, שבעצם הקשיות מהוות מבחינתם כלי משמעותי לחיי היומיום, לאכילה ושתייה, ליציאה מהבית ולחיים עצמאיים. אז ברגע שאנחנו מכירים בעצם בצורך היותר מיוחד של אנשים עם מוגבלות באמצעי הזה, בקשיות, אנחנו לא יכולים
לשלול ולהדיר את הקשיות האלה מהמרחב הציבורי שלנו. ויש פה על המצגת איזשהו מין פוסטר כזה שאומר, בבקשה תאפשרו לנו את הקשיות האלה לצרכנים עם מוגבלות שזקוקים לזה. אז המאמר לוקח מאוד ברצינות את המקרה הזה של הקשיות, והופך את זה לדוגמה מורכבת יותר של איך מדיניות שמבקשת לשמור על הסביבה ולצמצם בפסולת, בעצם לא לוקחת בחשבון את החלק מהאוכלוסייה ואת הצרכים של אוכלוסיות מיעוט, אוכלוסיות שחיות יותר בשוליים, וחוות את האמצעי הזה של הפלסטיק, של הקשיות פה, באופן הרבה יותר קריטי ומהותי, שזה בעצם לא איזשהו דבר שנוח שיש, זה דבר שבאמת אנשים זקוקים לו ברמה היומית לתפקוד שלהם. הבאתי גם כמה ציטוטים קטנים מהמאמר, שככה חשבתי שמעלים סוגיות מעניינות, אז הם גם כן אומרים שיש צורך ברפלקציה ביקורתית על מי שמבנה את המדיניות הזאת של הסביבה, ומי אלה שמשלמים את המחיר על אותה מדיניות שזוכה להכרה ולקידום ברמה הציבורית. הם כן גם מביאים את המושג הלייבל הזה של greenwashing, שזה בעצם ניסיון של חברות ושל תעשיות, הרבה פעמים לתת חזות שהן דואגות לסביבה ומכירות בצורך לצמצם פסולת וזיהום, אבל הן עושות את זה במשהו שהוא הרבה יותר מינורי ופופוליסטי, מאשר במקומות הקריטיים לצמצום הזיהום בעולם שלנו. אז הטענה היא שגם הקמפיינים האלה של הקשיות, הם סוג של פופוליזם זול שלא מצליח לתת את המענה שאנחנו צריכים. הוא אמנם כן מעלה מודעות, אבל הוא מאפשר לנו פעולה קטנה ופשוטה לרוב הציבור, אבל שהיא לא באמת מייצרת תיקון משמעותי בעולם. אז זה גם כן ביקורת שהם מעלים במאמר. והם גם כן מביאים את ההשוואה הזאת בין המושג של צדק סביבתי לבין environmentalism, שהצדק הסביבתי בעצם אומר, אנחנו צריכים להבין שפוליטיקה של סביבה פוגשת אוכלוסיות שונות באופנים שונים, ושיש צורך שאנשים ששותפים למעגל ולשיח, הם יהיו אנשים מקבוצות שונות, ובטח ובטח אנשים שהם מקבוצות שוליים, שהרבה פעמים הקול והחוויה שלהם פחות נשמעים ופחות מוכרים בציבור. וכשאנחנו מדברים על עשיית צדק סביבתי, אנחנו דורשים בעצם שהצדק הזה יורגש על ידי כולם, גם הטבע, בעלי החיים והיקום שסובב אותנו, וגם בני האדם על המגוון הרחב ביותר שיש בנו. וההבנה הזאת היא שהצדק הסביבתי הזה דורש צדק חברתי גם, ונוכחות של שותפים שהם לא בהכרח מובן מאליו כשאנחנו מדמיינים את האקטיביסטים של עולם הסביבה. זו בעצם איזשהו דגל אדום שצריך להיות מונף בהקשר של לימודי סביבה ובהקשר של צדק סביבתי, ואנשים עם מוגבלות בעצם פה במידה רבה נקראים חזרה לשיח ולאקטיביזם. אז מתוך המאמר הזה הייתו כן רוצים להתחיל דווקא בשלב של דיון פתוח, ורק אחריו אנחנו נעבור ככה גם להצגות יותר מסודרות. ואני רוצה לשאול פה את כולכם את השאלות הבאות, ותרגישו חופשי להצביע או לפתוח את המיקרופון כשנאפשר. כשהשאלות לדיון הם אלה: מהי לתפיסתכן ולתפיסתכם המקום שאנשים עם מוגבלות בעצם היום תופסים בקביעת המדיניות בנושאים של פסולת וסביבה? האם זה כמו שהמאמר מציג,
שהאוכלוסייה והקהילות של אנשים עם מוגבלות בעצם מודרים במידה רבה מהשיח והקול שלנו לא נשמע, או שאתם חושבים אחרת, אולי גם מהניסיון שלכם יש היכרות עם שיתופי פעולה הרבה יותר משמעותיים שקורים בין אם בארץ ובין אם מקומות אחרים, וגם מה המקום שראוי שאנשים עם מוגבלות יתפסו בסוגיות האלה של סביבה ופסולת, וגם למה, בעצם מה הערך המוסף שאפשר לזהות בהקשר של תנועת הנכים ואנשים עם מוגבלות וסביבה, איך השיח יכול להתערם כשאנחנו הופכים להיות חלק משמעותי מהדיון. ושאלה נוספת שבעצם מביאה את זה מזווית הפוכה, של מה אנחנו בתוך לימודי מוגבלות ובתוך תנועת הנכים יכולים ללמוד ולהפיק מתוך האקטיביזם והשיח של סביב פסולת וסביבה. בעצם הקבוצת קריאה הזאת היא נועדה לעשות את המהלך שמטרים ומאפשר דיון משמעותי ומורכב יותר לקבוצות שהיום הן פועלות בנפרד. אז איך לימודי מוגבלות ולימודי סביבה בעצם יכולים להשפיע ולהוסיף ידע ואתגר לשיח שהיום כמעט ולא נפגש. אז מה הסוגיות שבעצם הפסולת ומדיניות של סביבה מוסיפה לחשיבה על מוגבלות, חשיבה פוליטית וביקורתית על מוגבלות, וגם מה המקום שהסוגיות האלה יתפסו כשאנחנו עושים שיח ביקורתי על מוגבלות ופועלים ברמה הפוליטית לשינוי חברתי על מוגבלות. אז זה ככה השאלות שאני אשמח שנתייחס אליהן. אני חושבת פשוט לעשות את הסטופ שרן, שנוכל לראות אחת את השנייה והשני, וזה יהיה נראה לי יותר פשוט לנו. כן, אז ישראלה, אני רואה שאת מצביעה, בבקשה. כן. אני לא קראתי את המאמר, אני לא שומעת אותך טוב? לא שומעים טוב, ישראל. עכשיו שומעים? כן, עכשיו שומעים. אוקיי, אני לא קראתי את המאמר, אבל אני חושבת שהקשיות האלה הן באמת גורם מזהם, אם לא משתמשים בזה כראוי, ואם לא דואגים לזרוק אותם איפה שצריך, וזה באמת בעיה שאנחנו פשוט לא, אנחנו כצורכים את הקשיות האלה, לא שותפים אליי, כאילו אנחנו לא שותפים לפתרון הבעיה. את בעצם אומרת שאת מסכימה עם הטענה המרכזית של המאמר, שהיום אנשים עם מוגבלות הם לא חלק מהפתרון, הם הופכים להיות חלק אולי מהבעיה. כן, כן. אוקיי, מעולה. שמואל ואחר כך חיה. תודה, ישראלה. כן. אפשר? כן, בבקשה, שמואל. כן, אז רציתי פשוט לומר שמכיוון שגם אני במידה רבה סוג של פעיל סביבתי, אז אני יכול לומר שנושא של צרכים של אנשים עם מוגבלות כמעט לא תופסים שום מקום בתנועה סביבתית, וכולל לנושא של בזיהום הסביבה לדעת פסולת, הנושא של המוגבלים בכלל
לא תופס שום מקום. התנועה הסביבתית היא בכלל לא לוקחת בחשבון של אוכלוסיות בעלות מוגבלות, יש צרכים מיוחדים שצריך להתחשב בהם, כולל נושא של קשיות, כולל נושא של כל מיני כלים חד פעמים כאלה ואחרים, ובכלל כל מיני נושאים שאם נגיד לא מתחשבים בהם כאשר מטפלים בנושא הסביבתי, האנשים בעלי מוגבלות נשארים ללא פתרונות, וזה יוצר להם קשיים נוספים. אז פשוט הנושא הזה בכלל לא תופס שום מקום בחברה של בארגונים סביבתיים, וחשוב מאוד שארגונים סביבתיים, כאשר הם מדברים על חרם, על סוג כזה או אחר של פסולת, או סוג אחר כזה או אחר של כלים, הם לא צריכים קודם כל לדבר בשפה של חרמות. יש פתרונות אחרים, גם לא לאנשים עם מוגבלות, אבל כאשר הם מדברים על איזשהו מאבק או על איזשהו פתרון, הם קודם כל צריכים לחשוב האם הפתרון שהם מציעים משרת את כל קבוצות אוכלוסייה, והאם זה לא פוגע בקבוצה כזו או אחרת של אוכלוסייה, כולל אנשים בעלי מוגבלויות. תודה רבה. תודה שמואל. אז בעצם אתה מחזק ואומר, זה היום השיח של סביבה מאוד חסר את העדות והשיתוף של אנשים עם מוגבלות והכרה בצרכים שלנו. חיה, נעבור אלייך, ואני רואה שגם סולו ויותם אתם מצביעים, אז אחריכם, אחרי חיה אתם. תודה. אני רוצה לדבר על זה מכמה היבטים. ההיבט הראשון, אני רוצה לדבר על זה בהיבט של המודל הכלכלי של המוגבלות. למעשה, המודל הכלכלי מחזיר אותנו למודלים פטרוניים שתפסים את המוגבלות כאיזושהי תפיסה טרגית שפוגעת באנושות. יש לי ילדה בבית שהיא אוכלת רק עם פג, והיא גם צריכה סטריליזציה מאוד גבוהה, ופעם דיברו על זה שימסו שקיות השפעה. ואני אמרתי, וואלה, איזה מסה אני צריך לשלם על השקיות האלה, כי הכל, זה הכל שקיות, וזה חייב להיות שקיות. עכשיו, יש לי תחושה, אני חוויתי את זה גם כשדיברו על המס, אחת פעם דיברו על הקהילה החרדית כמשתמשת פלסטית, איך חובה קבוצה חוויה שהיא הופכת להיות איזשהו, ולפחות בתפיסה, נזק חברתי. אז תגידו נכון שהבתי חרושת של המכוניות ואלה שנוסעים לכל מקום, וכל העשירים שעושים לחול וזה מזהים יותר מזהים פחות, עדיין יש פה אוכלוסיות שאין להם ברירה והן משתמשות באוכלות בסקיות והן נעזרות בחייבים שלנו של חד פעמי, והדברים האלה מאוד מאוד מגדילים את האביליזם והופכים את האנשים עם מוגבלות כראויים פחות מאותו צו שעשוי להיפגע מהקש. זה נושא מאוד מאוד פוער בעיניי. כן, חיה, את בעצם מכניסה גם את המקום של ההצטלבויות, ומעלה גם סוגיה מאוד מורכבת, שבאמת בצדק סביבתי אנחנו צריכים להכיר בזה, שיש קבוצות שנדחקות לשוליים והופכות להיות מסומנות כלא בסדר מוסרית, שכאילו יש להם בעצם אותו יכולת בחירה, כמו האוכלוסייה הנורמטיבית, אולי אפשר אפילו להגיד היותר אליטיסטית שמקדמת את השיח הזה של צדק סביבתי, ולא מכירים בעצם בחוויות השונות סביב מוצרים חד פעמיים או אחרים, או אותם שקיות ניילון שאת פה מעלה בהקשר של אנשים עם מוגבלות, שהם צרכים שבעצם נדחקים לשוליים, כאילו זה רק איזשהו העדפה שאפשר להחליף אותה, ולא מבינים את ה... יש פה נציגה אחורנית לגישות הפטרוניות של המוגבלות, מה שראינו גם בתקופה של הקורונה, אני חושבת שהמודל החברתי הוא מאוד חמקמק ומאוד זהיר ומאוד שביר, וכל דבר קטן פתאום מראה אותו ומחזיר אותנו למודלים פטרונים ואביליסטיים. למה את אומרת אבל מודל חברתי, תחדדי?
כי המודל החברתי הוא בעצם רוצה הוא מפסיק לראות את המוגבלות כמשהו טורגי שאנחנו צריכים להתמודד איתו, אלא כתופעה חברתית שהיא חלק שהחברה אמורה להתמודד איתה, ולתת כתף, חלק מהכתף, ולהתמודד עם השקיות שמושלכות להשפעה, כמשהו לגיטימי, כחלק מהנגשה, כחלק מחובה של החברה, לא כפגיעה של האדם עם מוגבלות ואיכות הסביבה. זה מחזיר אותי קצת למקום של הדימויים מהסטריאוטיפים סביב אנשים עם מוגבלות, ויש את הדימוי באמת של הקורבן האומלל, אבל יש גם את הדימוי של של הרשע או של הבן אדם שבעצם מסכן את החברה, ובהקשר של פסולת זה מרגיש שאנחנו בעצם עוברים אולי מהמקום הטרגי של העמדה של הקורבן גם למקום שמזיק ופוגע, פה זה בהקשר של סביבה. סולה ואז יותם ואחר כך עמית. אוקיי, אז אני רוצה להעלות כאן עוד היבט, שזה כן ההיבט הכלכלי, ולא במובן של הנחים שהם אבן ריחיים על החברה, שזה כבר את פירטת את זה, אלא יותר העניין של ניגודי אינטרסים כלכליים בין קבוצות שונות. והעניין הוא פשוט מי ישלם, זאת אומרת, מתי זה לגיטימי, שכלל הציבור יישא בעלות של משהו, ומתי זה לא לגיטימי וזה מעין פינוק. ואני אתן דוגמה למחשבה שעלתה בי מיד כשקראתי את המאמר, מדברים על קשיות, ובכלל על זיהום של מוצרים שהם כביכול חד פעמים, זה לא כביכול, כי אחרי שזורקים אותם כמובן זה נשאר הרבה זמן. וזה כל הנושא של, לא יודעת לקרוא לזה תעשייה, אבל העולם של הרפואה. הרי בעולם של הרפואה כל דבר שהוא צריך להיות סטרילי, הוא באופן אוטומטי נהיה חד פעמי. כי זה הרבה יותר הגיוני שמשהו שהוא יצא מבית חרושת הוא יהיה סטרילי, ומשהו שכבר נעשה בו שימוש עם גוף חי, הוא בחזקת, בסכנת זיהום. עכשיו, אני עוד מספיק זקנה שאני זוכרת שפעם היו מזרקים רב פעמים והיו מחתים אותם. באותה צורה, חלק כן מהציוד של הניתוח למשל, הוא כן רב פעמי. זאת אומרת, זה לא גזרה שאם משהו חייב להיות סטרילי, אז אנחנו חייבים להשתמש בו ואחר כך להשמיד אותו. אבל מה? יש, וגם הצוות שעובד שם, זה לא כמו אנשים עם מוגבלויות שהם לא מסוגלים בעצמם לנקות את ה... חלופה רב פעמית, הרי יכולים בהחלט לעשות סידורים של סטריליזציה, שכן יאפשרו להשתמש במוצרים רב פעמים, ולא עושים את זה. אבל מה? מאחר שרפואה נתפסת כמשהו זמני, זאת אומרת, אדם שהוא חולה, הוא אדם נורמטיבי שזכאי למרב השירות, כדי שאחר כך הוא, שזה כמובן גם כן שקרי בהרבה מובנים, כדי שאחר כך הוא יצא לחברה ויהיה בחזרה נורמטיבי כמו כל השאר, אז זה בסדר לעשות את זה. ובעצם פה זו השאלה, כאילו, על מי צריך ליפול חובת ההוכחה, או העול הכלכלי, הוא, במאמר הוא גם כן קורא לזה אונוס, זאת אומרת, זה החובה להוכיח שזה שווה. ובעניין הזה, אני חושבת שצריך להעיר את זה באלף בצורה כזאת. זאת אומרת, מי אמר שמה שתחום שלם עושה בו שימוש זה בסדר, ותחום אחר זה לא בסדר. עכשיו, בעניין הזה אני, שוב, אני חושבת שבארץ, אם מדברים על ארגונים סביבתיים, אז יש להם את השיח הפנימי שלהם, ואין כל כך אינטראקציה עם ארגונים אחרים. אבל בחברה הכללית אני לא רואה בכלל, אולי אני טועה, אני לא רואה כל כך שיח סביבתי. זאת אומרת, כל הנושא הזה, יש קצת על אתרי טבע, וגם זה מין צקצוקי שפתיים כאלה, אבל זה לא שיש שיח סביבתי ער, ושכחו את האנשים עם מוגבלות בצד, אלא אני בכלל לא כל כך רואה את השיח הזה. אז אני לא יודעת אם זה טוב או לא טוב, אבל אולי כדאי באמת שיש יתרון שאנשים עם מוגבלויות בכלל יעלו את השיח הזה, כי אם ייכנסו לזה יותר לעומק, אז יש יותר סיכוי שאנחנו נהיה בתוך זה כשזה כן
במוקדם או במאוחר זה יהיה חייב להיות, אם לא בקטע של הזיהום, אז יהיה נגיד בקטע של האנרגיה, אני לא יודעת אם אתם חשבתם על מפגש שיעסוק בזה, אבל הדברים כן יתחילו לעלות, ואז אולי כדאי שאנחנו נהיה בתוך זה מלכתחילה. בעצם את אומרת, גם יש לנו פה אולי הזדמנות, דווקא בגלל שבישראל השיח מתקדם יותר בשוליים, עדיין השיח הסביבתי, אז להפוך להיות גורם יותר משמעותי כאנשים עם מוגבלות וכאקטיביסטים עם מוגבלות, שיכולים להעלות את הסוגיות של, גם שלנו לשיח הרחב יותר. כן, חוץ מזה שיש את כל הקטע של הממשק בין סביבה ומוגבלות, שמדברים על זה כיום רק במושגים של הנגישות. אבל רציתי להגיד עוד דבר לגבי העניין הזה של המשיכת חבל הכלכלית הזאת, על מי החובה. אז כשמדברים למשל על נגישות, מדברים על משאב מצומצם. לדוגמה, מקומות חנייה, אוקיי? אז ברור שאם יש משאב מצומצם, אז אנשים עם מוגבלות זכותם להשתמש בזה יותר מאשר אנשים שיכולים לחיות בלי זה, אוקיי? אז אפשר להסתכל על הנושא הזה של השימוש חד פעמי כסוג של נגישות. עכשיו, במאמר הוא מספר על זה, הוא טוען שכשאדם מציג את עצמו כאדם עם מוגבלות, זה לא צודק לעשות את זה. זאת אומרת, יש מקרים שיש משאבים מצומצמים, אז אנשים עם מוגבלות צריכים להגיד, אני אדם עם מוגבלות ואני מבקש להשתמש בזה, או למשל פטור מתור, או כל הדברים האלה שמעוררים התנגדות. אבל אם אנחנו נכלול את הנושא הזה של משאבים סביבתיים בתוך השיח על מוגבלות, אז אנחנו מיד אנחנו ננחיח את הנושא של המוגבלות בתוך השיח הסביבתי. בעצם את מעלה פה כמה נקודות. את גם אומרת יש איזשהו סדרי עדיפויות חברתיים שקובעים מה זה הדבר הזמין והנגיש לכלל הציבור, ושחשוב שהוא יישאר כזה, גם אם הוא יכול להיות מאוד מזהם ואחראי להרבה מהפסולת. אבל יש דברים אחרים שהם פחות חשובים לקבוצות החזקות בחברה, ואז הם הופכים להיות איזשהו משאב מצומצם שצריך לצמצם אותו עוד יותר, נגיד בהקשר של הקשיות האלה והפסולת שזה מייצר, שם פתאום השיח של הסביבה הופך להיות כלי הרבה יותר ברור ומשמעותי לדבר על איך אנחנו מצמצמים את החד פעמי בעולם שלנו. כי זה לא פוגע באותן אוכלוסיות שקובעות את הסדרי עדיפויות. טוב, זה נאמר על ידי כולם וגם במאמר. אני רציתי להוסיף את המקרה הפוך, שכאשר כן מעלים את המוגבלות כצידוק לתת עדיפות, את הנגישות כצידוק לתת עדיפות לאנשים עם מוגבלויות, אז אפשר להתייחס לכל מיני היבטים סביבתיים שהם מוגבלים. זאת אומרת, ברור שאם כולם ישתמשו בקשיות בצורה, או בכלל ברב פעמי, בצורה בזבזנית, זה יהיה פחות טוב. אבל אני אומרת, אם בכלל מרשים, הרי זה עניין כמותי, זה לא הכל או לא חלום, שזה אחת החסרונות של חרם, שזה הכל או לא חלום. אז אם אנחנו מדברים לא במונחים של הכל או לא חלום, אלא במונחים יותר רציפים, אז האנשים שיש להם יותר זכות להשתמש במשאב הזה שהוא לא בלתי מוגבל, זה אלה שהם באמת זקוקים לזה בשביל העצמאות היומיומית שלהם. אוקיי, נקודה חשובה. מה שהבנתי, הבהרתי את עצמי. כן, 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 כן. יותם, ואחר כך עמית, ואז ריטה. אז אני אפתח להגיד שנושא סביבה נורא נורא מאוד מאוד משעמם אותי, תמיד משעמם אותי, בקטע של זה לא מעניין את הקיצור, זה לא זה כאילו, זה נראה לי נורא פור, ונורא בדיוק כמו שסולם, רק כזה, קבוצה מאוד מצומצמת, זה כזה של צלבום במלע כאלה, ניו אייג'ים. אבל בהקשר הזה, אני חושב שאין לי יותר מדי, אבל זה פחות מאיזה הרב כיוון, שנגיד יש את השיח הזה היום על גאיה ועם האדמה וכל הקבוצות האלה של ניו-אייד והחיבור והרוחניות ואני אתחבר דרך העצים והאדמה וכו' וכו' וכל מיני. אז נגיד, אם בן אדם עם מוגבלות פיזית או פיזית מרגיש שיש לו איזשהו תשוקה לדבר הזה, לפסטיבל במלע, לניו-אייד, לחיבור
לאם האדמה, אז איך, כאילו, איך הגוף הנכה בתוך ההקשר הזה מתמודד, כאילו? הקשר שהוא נגיד סביבתי או... הבנתם מה אני מתכוון. קודם כל, זה שאתה אומר שזה סוגיות שמשעממות אותך, ובכל זאת אתה פה, אז כבר אני שמחה שאתה תמיד מצטרף אלינו. ומעבר לזה, אתה מעלה את הסוגיה של, בעצם הנגשה של פעילויות שמתקיימות בטבע, שעסקנו בזה במפגש השני באמת, איך המרחב שמזוהה כטבע, הופך להיות מרחב שיכול להכיל בתוכו גם אנשים עם מוגבלות. זה מתחבר לי לסוגיות האלה. ומי האדם המדומיין שמצופה להגיע לשם? כן, כן. לא, ואני גם חושב לעצמי כאילו בקטע הזה של... אם נגיד, לא אני, קצת אני גם, כאילו כל מיני כאלה שהם פתאום גילו את ה... את כל הפסטיבליאדה הזאת וכל החיבור הזה, ואיך כאילו הגוף מתאחד, משהו שהוא לא נקי כמו גוף נכה, מתאחד עם האדמה, עם לחזור לרחם, לאמא, כן. זה המחשבות. אוקיי, וגם אני רוצה האמת לתהות איתך אחר כך איך, למה זה פחות מעניין, או למה זה פחות שיח שמושך את הציבור הרחב? מתחבר פה גם למה שסולה אמרה, והאם... זה פשוט לא, אני יכולה להגיד לך שזה פשוט לא, כאילו, זה לא, כאילו ניסיתי, באמת ניסיתי, אבל זה לא. טוב, ננסה עוד. בסדר, תן לנו עוד צ'אנס. עמית? תודה, יותם. ואהבה. אז קודם כל, זה לא כזה, אחד הדברים הבעייתיים, גם במיוחד בחלק מהתנועות שיותם ציין, שבעיניי זה לא שיבתיות רצינית, והסיסמאות האלה והצעדים המאוד מאוד קיצוניים האלה, הם בהרבה מקרים, בוא נגיד, יכולים לפגוע לטווח רחוק בטבע אפילו, שלא לדבר על פגיעה בקשר בין האדם לטבע. וזה גם נוגע מצד השני לכל מיני, בנטייה לכל מיני מודלים שהם יחסית פשטניים, גם מהצד של התנועות הירוקות כביכול, שחלק מהם הירוק זה די ציפוי חיצוני, בכל מיני פסטיבלים נגיד שלא מכריחים על הלימוד מעמיק של הנושא הסביבתי שהוא נושא מאוד מורכב. ובוא נגיד הדוגמה של מה שקורה, בוא נגיד מה שקורה עכשיו באירופה די מדגים את זה. אז עכשיו בדרך כלל מה שמופיע זה שנגיד... מה קורה רק באירופה? תסביר למה אתה מתכוון? אני מתכוון כל הסיפור על הנושא האנרגטי, שאנשים משום מה ראו בשילוב של אנרגיות לא יציבות מתחדשות, עם גז ממדינות מאוד מאוד בעייתיות, בגלל שזה בניסיון לייצב את המערכת, הוכיח שהוא יכול להזיק לסביבה בצורה די רצינית. עכשיו, זה בדיוק התוצאה שלפני שיש חלופה, נגיד, במקרה הזה לקשים החד פעמיים מהסוגים שיש בהתקלות שלהם בינתיים. ישר הלכו לחרם מאוד מאוד מהיר, במקום לנסות להוריד את זה בצורה הדרגתית, תוך כדי פיתוח חלופות,
אז זה אותו הדבר קורה גם בדברים מאוד מאוד כלליים. ויש לי הרגשה בתור אחד שהוא גם, שגם הנושא הסביבתי מעניין אותו, וגם הנושא של, של חריגים בתור חריג, אני רואה איך הנטייה היא נורא נורא להוריד את המורכבות ואת הקשרי גומלין של בעיות מסובכות לסיסמאות פשוטות ובצעדים קיצוניים, גם במידה רבה בתנועות הירוקות של הבומבמלות וכל זה, וגם בעניין של ה... וגם בעניין של תנועות הנכים עם, עם גם כל מיני סיסמאות ודברים כאלה. אז לדעתי זה לא כזה פשוט, כי מצד אחד בוא נגיד יש הרבה גם סוגי זיהום שמישהו חריג סובל הרבה יותר מהאוכלוסייה הכללית, למשל זיהום רע, זיהום של כל מיני ריחות בדברים כאלה, כלומר זה לא שזה ככה, ולהפך, לדעתי אחת הסיבות, למשל למה האוכלוסייה היחסית מאוד מאוד חזקה בישראל, פחות מעניינת אותה הסביבה הקרובה, כי היא יכולה להרשות לעצמה לנסוע לסביבות רחוקות, בניגוד לאוכלוסיות שהן קצת פחות עשירות, והן נגיד, בוא נגיד, והן נגיד, אם יש מדוזות למשל, אז יש להם בעיה להיכנס לים, וצבים זה גם משהו שכן אוכל את המדוזות, אז, וניילונים שנמצאים בים זה משהו שכן פוגע במישהו ביצורים המטומטמים שאוכלים את המדוזות. כלומר, זה בערך הסיפור, כלומר, זה לא חד וזהו. אז הסיפור שלדעתי בגללו, כנראה בגלל הקוטג' של המדינה שלנו, אז זה אחת הסיבות, ועוד סיבות היסטוריות, לחוסר העניין הסביבתי. עמית, אני רגע אעצור אותך פה, אבל אתה בעצם שוב מחזיר את זה למקום של סדרי עדיפויות ומי קובע אותם, ואיך השיח של הסביבה, לפחות מהשוליים שלה, ששם אני ממוקמת, בעצם פחות נגיד מדבר על זיהום רעש, כמו שאתה אומר, למרות שיכול להיות שחלק מהאוכלוסיות, ואני מניחה שגם אנשים על הרצף, אפילו עוד יותר, יחוו את זה כאיזושהי סוגיה מאוד מרכזית ומהותית. אז ברגע שאנשים עם מוגבלות בעצם יהיו שותפים שווים, סוגיות אחרות יכולות לקבל את התשומת לב, שגם הם חלק מהשיח הגדול הזה על סביבה. וגם עוד להגיב למה שאמרת לגבי החלופות, אז אני חושבת שהרבה הניחו שיש חלופות לקשים החד פעמיים, לפחות אני הנחתי שדווקא מאוד פשוט נגיד למצוא קשית רב פעמית, אבל במאמר הם הוסיפו איזשהו מידע חשוב בעיניי שסקר את החלופות ואת הבעייתיות של דווקא להשתמש בהם. אז בעיניי זה היה איזשהו ידע שבאמת לא מספיק, שאנחנו לא מספיק חשופים אליו, ומניע חלופות גם כשבפועל הן לא מספקות. ריטה, נעבור אלייך, ואז ניתן את הזמן גם לאוסנת להוסיף את התגובה שהיא הכינה. אני? כן, ריטה. בבקשה. אני מאוד רוצה לתמוך ב... מגמה של הנכחה של אנשים עם מוגבלות, אנשים שעוסקים במוגבלות, בתוך שיח או בקרב גופים, גורמים, תנועות שעוסקות בסביבה. ואני אנמק דווקא על, עם אסוציאציה שהייתה לי למה שהיה במלחמה בצפון. אני כתבתי מאמר אז,
סביב על מחקר סביב סליחה על בסיס מחקר שעשיתי, מה קרה לאנשים עם מוגבלות בצפון כשהיו פינויים. היה צריך לפנות את האוכלוסייה בגלל הפגזות בצפון, אם אתם זוכרים שהייתה תקופה כזאת. והפינויים, פיקוד העורף הוא שאחראי על הפינויים, והם אנשים נפלאים, מסורים, עושים כמיטב יכולתם, ויש להם גם... כאן, מה צריך לעשות ואיך צריך לנהוג. והנושא של מה קורה לאנשים עם מוגבלות במצב כזה שצריך לפנות, היה, איך להגיד, היו עיוורים לזה. מה קורה לאדם שמחובר לחמצן ומפנים, כלומר, היה סיפור שלהם. עכשיו במאמר, אני השתדלתי מאוד להראות מה המשמעויות של היעדר מודעות למה שקורה לאנשים עם מוגבלות במצב כזה, ומה זה אומר כאשר מתכננים או מתכוננים, מכינים פקודות פקלים למה צריך לעשות ואיך צריך להיערך למצב של פינוי. עכשיו, אני חושבת זה משהו שיכול, זאת אומרת, אני לא מייצגת אנשים עם מוגבלות, אף על פי שאני זקנה, אני בת 77, במובן הזה גם לי יש מוגבלויות, וגם אני צריכה להכריז שאני בגיל שיש לי זכות כזאת או אחרת, אבל אני חושבת שאם, והמלצתי מאוד, שבפיקוד העורף היא תהיה נציגות של אנשים עם מוגבלות, ושיוכלו להציג את ה... נקודת המבט ואת הצרכים, אבל בלי להתנגח במה שעושים, בלי לשדר מסר שמה שאתם עושים לא אכפת לכם מאיתנו. זה לא נכון, וזה לא מועיל. ולכן אני הייתי מציעה, למשל היום במפגש הזה, הייתי שמחה לראות אנשים מתנועות שעוסקות בסביבה, ושהתקיים שיח איתם. ואם הם לא הוזמנו, או שהם הוזמנו ולא באו, אז למצוא דרכים אחרות להיכנס ללב העיסוק בזה, לב הגופים שעוסקים בזה, מנקודת מבט שגם לאנשים עם מוגבלות יש מה לתרום להבנה של המורכבות, ושבתוך המורכבות גם אנשים עם מוגבלות וגם אנשים בלי, אם יש כאלה שאין להם מוגבלות, אולי אין כאלה בכלל. אבל האנשים שעוסקים בסביבה, לא מנקודת מבט של אוכלוסיות כאלה אחרות, אז הנה, שתהיה נוכחות ושתהיה נוכחות ברוח חיובית. כלומר, בואו נסתכל, נראה מה אפשר למצוא, מה אפשר לעשות, ושהסביבה אכפת, ושאכפת גם לאנשים עם מוגבלות, אכפת מהסביבה, כי בסופו של דבר בסביבה הזאת גם אנשים עם מוגבלות חיים, בניהם, ילדיהם, נכדיהם וכולי. אז זאת נקודת המבט שאני מציעה. כן, זה, בעצם הנקודה שלך גם משתלבת בעיניי מאוד יפה עם החשיבה שלנו להמשך הפעילות, ולחשוב אם יש איזשהו היבט פרקטי שאנחנו נרצה גם להשפיע על קובעי מדיניות, או על אותם ארגונים שמקדמים מדיניות של סביבה, ולהכיר להם את ההקשרים הקיימים בחיבור למוגבלות. אבל מילי, מה שאני מנסה להדגיש, שהסיכוי של להשפיע יהיה גדול יותר, אם ההתייחסות תהיה התייחסות של אנחנו מודעים לזה שיש מורכבות, אנחנו מכירים במורכבות, ואנחנו רוצים לתרום עוד מבט ולחפש ביחד את היותר קבוצה, יותר מועיל או משהו כזה, כי אם זה רק להתנגח, אני חושבת שהרבה לא יצא מזה, ובינתיים הרבה ממה שאני שומעת זה, אתם לא בסדר, זה לא צודק, גם המאמר, אני קראתי אותו במקרה, ברוח אחרת, כן, ולמשל הדוגמה במאמר שהוא אומר, שאם בשביל שאדם עם מוגבלות יוכל לקבל אישור, לקשית חד פעמית, הוא צריך להצהיר שיש לו מוגבלות, אז זה פוגע בו. נכון, זה פוגע במידה מסוימת, אבל גם אם מישהו רוצה לקבל קדימות בתור, כי הוא, לא יודע,
זקן, נחה או משהו כזה, הוא צריך להצהיר על זה. זה המחיר שהנחה משלם, זה המחיר שאדם עם מוגבלות משלם, והחברה האחרת או האוכלוסייה האחרת משלמת מחירים אחרים. אז לא כל מחיר צריך להיות משהו שלא מוכנים לשלם. אני חושבת שאיתי ואופיר, אתם רוצים להגיב על זה? רגע. אני אגיד ממש מילה קצרה, כי אני רוצה לשיר מקום לשד... שומעים אותנו? כן, שומעים. לשתי הדוברות אחרינו, אבל אני, ככה, אני אקח קצת מילים שריטה אמרה וסולה אמרה ועמית אמרו, שבעצם עולה השאלה עד כמה תנועה סביבתית בכלל מתייחסת לסוגיות ולאו דווקא מוגבלות של צדק חברתי סביבתי כנושאים בפרונט שלהם. כאחת הטענות של ארגונים חברתיים, שנושאים של צדק סביבתי חברתי, הם לא בפרונט של התנועה הסביבתית או ארגונים אקטיביסטים סביבתיים, וגם כשמציינים אותם ומציינים שיש אוכלוסיות יותר פגיעות לעומת אוכלוסיות אחרות, אז הם מציינים אותם כאיזה סוג של איזה כינור שני כזה, זאת אומרת, הנושא שהם שמים בקדמת הבמה זה נושאים אקולוגיים, זאת אומרת, גם כשהקיימות ניסתה להביא, ובקטע הזה הרעיונות של הקיימות לפי דעתי קצת נכשלים, גם כשהיא מנסה להביא את הנושא של צדק חברתי סביבתי ואקולוגיה וכלכלה, עדיין הנושאים האקולוגיים הם הנושאים שמולם הם ייצאו למאבקים סביבתיים, מול רמיסה של יערות או פגיעה סביבתית או פגיעה אקולוגית, ופחות נראה מאבקים סביבתיים שנובעים מסוגיות של צדק סביבתי חברתי. ואני חושבת שזה חלק מהמחויבות שלנו כקבוצה לצאת עם הקריאה הזאת. זאת אומרת שהסוגיות של צדק חברתי סביבתי באשר אין, שנוגעות באוכלוסיות מוחלשות במובנים שונים, הם צריכים להיות גם בפורום של התנועה הסביבתית ולא רק סוגיות אקולוגיות. ואני חושבת שכל ככה הדוברים אמרו את זה בצורה כזאת אחרת, אז אני לא רוצה לסכם את הדיון, אבל זה מאוד עלה חזק מתוך הדברים שאנשים אמרו, ולכן לא רציתי להשאיר את זה מאחורה. תודה רבה אופיר. אני מתלבטת אם אוכל לאפשר לך עכשיו או שנחזור אליך ולעמית אחרי אסנת וטליה שבעצם הכינו תגובות, אז אם זה בסדר מבחינתכם אז נחזור אליכם אחרי אסנת וטליה. אז אסנת, אני רק אציג אותך. אסנת יחזקאל. מה זה? חשבתי שטליה אמורה לפניי, אבל לא, בסדר. סיכמנו את זה אחרת. אין בעיה. אז נתחיל איתך בסוף, אסנת. אז אסנת יחזקאל לאט, אקטיביסטית, פמיניסטית לקידום זכויות של אנשים עם מוגבלות, היא גם מורשת נגישות השירות ורכזת של פורום לבריאות, אומרת נכון? לבריאות סחה. מובילים בריאות של אנשים עם מוגבלות במרכז המנהיגות בבית איזי שפירה. היא מנחה שותפה של קורס להכשרת נשים עם מוגבלות להשתלבות בפוליטיקה המוניציפלית בחיפה. ואני יכולה להגיד שעוד הרבה דברים. הרבה פעילויות ותפקידים. אז אסנת, בבקשה. אז אני אשתף את המצגת. אוקיי. שנייה. אפשר לקבל... ענת, תוכלי בעצם לאפשר לאסנת... או שתשתפו אתן את המצגת, זה לא... תכף נראה. עשיתי אותך קוסט, את יכולה עכשיו? לא, השליטה בידיי, חצי השליטה בידיי, חצי המלכות. חצי, לא, לא שמתי, לא עשיתי את הקוסט, עד פה, אסנת. חכי, עד כן. לנו על העולם. עקור, רגע, אני מסכה, איפה המצגת? נעלמה לי, שנייה. רגע. בסדר? שנייה אחת. הנה היא. שנייה. או, זהו, עכשיו אני אגדיל אותה, ואני אשתף. זהו, כי נמצאים עוד לא רואים. נכון, לא שיתפתי, רגע. זהו. טוב. אז ככה, זו הכותרת, סולדה, לתומוגבלות. בסדר, שומעים, שומעות, רואים, רואות. שומעות ורואות. כן, אפילו רואות ורואות, אוקיי. טוב, אז רציתי לספר על עצמי קצת, מכיוון שאני אדבר על הפסולת בחלקה בחיי. אז אני עושה הרבה מאוד דברים, אוקיי? ומה שמשמעותי למפגש היום, מעבר להיותי
פעילה לשינוי חברתי, הוא שאני אישה עם מוגבלות. עכשיו, לא זו בלבד שאני אישה עם מוגבלות, אלא אני גם נזקקת לעזרה בכל תפקודי היום-יום. כן? אז מה שאומר שאני אדבר היום הרבה על הנושא של הצטלבויות של הדרה, ועל מי משלם או משלמת את המחיר של ההחלטות שלנו לגבי סדרי עדיפויות בנוגע לסביבה, או החלטות חברתיות אחרות. רציתי לומר גם לגבי הקורס שאני מנחה, יחד עם הרכזת של ארגון אישה לאישה, של ארגון פמיניסטי חיפה, שהמטרה שלנו הייתה שנשים עם מוגבלות יגיעו לפוליטיקה המוניציפלית המקומית, מכיוון שנקודת המבט היא אחרת, מתוך המקום השולי, מתוך ההצטלבויות של ההדרה, גם סוגיות של פינוי אשפה, אם מדובר על אשפה, או על תאורת רחובות, או על מופעי יום העצמאות ותרבות, כל הסוגיות הללו מושפעות, מושפעות מההצטלבויות השוליים הללו, ולכן אני חושבת שחיוני שגם אנשים עם מוגבלות יהיו חלק מהתנועה לצדק סביבתי. אז המאמר שם דגש בכפיות חשיות חד פעמיות, הוא מציין עוד סוגים של אריזות שגורמים שהם, לפי המאמר, אנשים עם מוגבלות זקוקים להם, למשל שקיות חד פעמיות או אריזות מזון. ואני אציין שבחיי האישיים יש עוד שלל סוגים של פסולת שאני מייצרת, יש לי הכבוד, והדימוי שבזכותו הגעתי לדבר היום בתגובה, הוא אחרי, ביום המאמר הראשון שאני דמיינתי, לא הייתי צריכה לדמיין, יכולתי לראות מול עיניי את ארלין, שהיא העובדת הנפלאה שלי כבר 9 שנים, לוקחת את שקית ההשפעה הענקית, שהיא מוציאה משהו כמו אחת ליום או יומיים, מתוך הפסולת של הציוד הרפואי המתקלה, שאני משתמשת בו כדי, ליתר דיוק שהיא משתמשת בו כדי לעזור לי לתפקד. אז בעצם, אמנם קשיות הן אכן אחד הבזרים שאני משתמשת בו, קשיות חד פעמיות, אבל מה שאני דמיינתי הוא יותר הציוד הרפואי המתקלה. עכשיו, אני לקראת ההרצאה הזו, נכנסתי לגוגל, וחיפשתי ציוד רפואי מתקלה, מתוך הנחה אינטואיטיבית שציוד רפואי בבתי חולים, בטח יש חלופה שהיא גם מתקלה, מתקלה במובן של מועילה וטובה להתפרק בחלוף הזמן, כמו שקיות האוכל האלה שהן מתפרקות והן יכולות להתפרק מול עינינו, עוד לפני שעטפנו את הסנדוויץ' הראשון. וגיליתי לשעשועי רב, שציוד רפואי מתקלה, כלומר, המונח ציוד רפואי מתקלה, הוא לציוד החד פעמי, לא מתקלה. עכשיו, אני אדבר על זה גם בהמשך, אבל באמת, אנחנו, אנשים עם מוגבלות, עם כל כמה שאני באמת מייצרת כמויות אדירות של השפעה, זה כעין הוא כאפס, לעומת, למשל, בתי חולים שמייצרים פסולת, כמו שסולה ציינה, ועדיין הנטייה, ואני אדבר אחר כך גם על מהלך שהיה בישראל, היא להתייחס לאינדיבידואל. במובן מסוים זה אולי פרדוקסלי או מעניין, מכיוון שזה מחזיר לנו את המודל הרפואי של מוגבלות, למוגבלות שמתייחס לפרט. למה יש הנטייה בסוגיות חברתיות בכלל להתייחס לפרט? אולי בכיוון שזה נראה הכי קל לשינוי. קיצור, יש המון המון המון, המון ציוד ואביזרים חד פעמים שאני משתמש בהם, רובם המוחלט מכיוון שאני משותקת. כלומר, לא מצאתי שום חלופה אחרת שהיא רב פעמית, ואני כן יכולה להשתמש בה, מכיוון שדווקא המוצרים החד פעמים מתאימים לשיתוק שלי. ועוד סוגיה שרציתי לציין לפני שאני מגיעה לשקופית הבאה, מה קורה עם מכשור שאנשים עם מוגבלות משתמשים בו, והוא מוחלף. למשל, אני משתמשת בכיסא גלגלים ממונע, כל 8 שנים אני זכאית להחליף אותו, מה קורה לכיסא הישן? כלומר, אם כיסא הוא, באמת, הוא מתקלקל במידה כזו שלא ניתן לתרום אותו לאנשים אחרים, מה קורה לו? אז זהו, זה לגבי זה. עכשיו, לגבי עצמאות, מי משלם את המחיר? או משלמת? אז אהבתי את המשפט,
יש משפט אחד במאמר שסטרוס a vital to disabled people's ability to live independently. בכל פעם שאני רואה את המונח עצמאות, במקום כלשהו אני מתחילה לחשוד. כמו המילה נגישות. מתחילה לחשוד. במקום נגיש, אני צריך לפרק את המושג ולהבין מה המשמעות של עצמאות לפי המאמר. וממה שאני הבנתי, כלים חד פעמיים לפי המאמר, אמצעי לשחרור ממוסדות, נשמתה לי כאן וב, טיפול ותלות. כלומר, ההתייחסות לעצמאות במודל האינדיבידואלי, הקפיטליסטי, הפטריארכלי אולי, של אדם בודד ללא קהילה, שהאביזרים הללו, כמו קשי, לעשות דברים, להתמודד עם התלות, שהתלות לפי התפיסה הזו היא משהו שלילי. ונשאלת השאלה, איך אנחנו נוכל למצוא פתרון, שהוא גם יאפשר לסביבה לשרוד בצורה טובה יותר, וגם שיהיה קהילתי. כלומר, במקום לראות את האדם עם המוגבלות שהגיע לאותו סטארבקס ויאמר, אני צריך קשית, ושוב, אני עם אלה שצריכים וצריכות את הקשית הזו, ויהיה עליו זרקור, כי הוא זה הפושע שגורם למוות, אבל בואו של הסביבה, בואו, אבל ניתן לו את האמצעי הזה כדי שהוא יוכל להתמודד, בואו נמצא את הפתרון הקהילתי, כי למשל, או סיוע של אנשים, או התייחסות אחרת למהי עצמאות, או פתרון יצירתי אחר לשתייה, לאו דווקא דרך קשית, כדי להתמודד עם הסוגיות הללו. עכשיו פה רציתי לציין כמה דוגמאות שבהן, כשמדובר על מי משלם המחיר, את המחיר, לא רק המחיר חברתי, אלא גם המחיר של הפרט, כל דבר שאני בוחרת, כל בחירה שלי בחיי היום-יום, גורמת לכך שלעובדת שלי, ששמה ארלין, הייתי צריך לעשות עוד משהו. כלומר, אם אני בוחרת מסכה רב פעמית, במקום מסכה חד פעמית, עכשיו בעידן הקורונה, ארלין צריכה לחבש את המסכה. אם אני בוחרת לא להשתמש בשקיות ניילון בסופרמרקט, אלא לקחת תיק בד, ארלין צריכה לשאת את התיק הזה אל הסופר, ולשאת את הרקות בפנים. ולעומת זאת, אם צריך, ארלין יוצאת מהבית כדי לפזר את ההשפעה למחלים של קרטון וכו' וכו', אני באותו זמן נשארת לבד, בזמן הזה. כלומר, יש פה כל מיני מחירים בחיי הפרט שצריך לתת עליהם את הדעת בנושא של הצדק חברתי, וזו אחת הסיבות שחשוב כל כך שאנשים מוגבלות יהיו מעורבים. אז המקרה שרציתי לציין בהקשר של ישראל, הוא שב-2021 יצא צו למיסוי כלים חד פעמיים. חיה דיברה על זה קודם בהקשר של הזכה הגדולה על משפחות מרובות ילדים, ובחד משפחות חרדיות, וגם אנשים שמצויים בעוני, שהצו הזה הוא משפיע עליהם, אבל עקרונית, ברגע שיש כלים חד פעמיים, או אין כלים חד פעמיים, מישהו או מישהי צריכים לשטוף את הכלים הרב פעמיים, נכון? ומי בדרך כלל יעשה זאת? האישה. וכאן יש הקישור בין סוגיות מגדריות, פטריארכליות, מוסריות, אם מדובר על מוסר של צדק חברתי, או ערכיות, לגבי מי, שוב, מי משלם או משלם את המחיר, ולרוב תהיינה כאן נשים, ואם מדובר על עובדות סיעודיות, כמו במקרה שלי, הרוב המוחלט הן נשים. אז בהמשך לדיון עם נילי לקראת המפגש היום, אז היא שאלה אותי, סיפרתי לה שאני לא מבקשת מארלין לפרק את ההשפעה למחזור, מכל מיני סיבות, וגם מכיוון שבאמת נראה לי שגבול לחמה, אני יכולה לדרוש ממנה שהוא לא חלק מהעקרונות שלה, ואז נילי שאלה אותי, בעצם מה קורה בפיליפינים? לא לדעתי אי פעם לשאול את ארלין, יכול להיות שמה שאני כופה עליה הוא לא עקרונות של הפרדת מחזור שהם זרים לה, אלא נהפוך הוא, העובדה שאני לא מבקש ממנה למחזר, היא נוגדת את העקרונות שאולי מורגלת בהם מהבית. אז שאלתי אותה, נילי תודה רבה ששאלתי אותה, ואז היא אמרה לי מישהו פה רוצה להיכנס? ואז היא דיברה על הקישור מעניין נוסף בין עוני, לבין הנושא של השפעה, משום שהדבר הראשון שדברה על ההפרדה, הוא על כך שאנשים עוברים
בין הערימות המופרדות, כדי למצוא בהם, למשל, מתכת או חלקי פלסטיק שאפשר למכור אותם אחר כך. אוקיי? אז אני חשבתי גם על הערימות של הפסולת, איכן הן נמצאות. עומת אנחנו נדבר גם על הנושא של קישור בין גיאוגרפיה לבין פסולת. איפה הערימות הללו נמצאות? ומי נחשבים אז כקבוצות שוליים? ושוב, אם נחזור לציוד רב, רפואי רב פעמי, בהקשר של מחירים, אני עקרונית נכה צהל, אז אני מקבלת ממשרד הביטחון, אני מניחה שאחרים מקבלים ממקום, או רוכשים מקומות אחרים. אם אני רוצה לרכוש ציוד רפואי רב פעמי, אני צריכה לדעת איכן, ממי, ואני בטוחה שהוא יהיה יקר יותר. כלומר, הנושא של כלים רב פעמיים כפריבילגיה. כלומר, מצד אחד דורשים איתנו לא להשתמש בכלים חד פעמיים משום שהם הורסים את הסביבה, מצד אחר הם הופכים את הכלים, זה הופך את הכלים הרב פעמיים לפריבילגיה של מי שיכול להרשות לעצמו או יכולה להרשות לעצמה להשתמש בהם. רגע, אני לא רואה את השקופית עצמה. ואז, אם מדבר על המודל הרפואי שמתייחס לפרט כעל האחראי לשינוי חייו ועל המודל הטרגי, ושאם הפרט רוצה לא להיות אדם עם מוגבלות, אז צריך לשנות את עצמו. המודל החברתי מטיל את האחריות, את החסמים על החברה וכו' וכו'. אז גם כאן, הן בצו שניתן בישראל, והן בעניין הקשיות, האחריות היא על הפרט ועל שינוי דפוסי הצריכה. כאשר הצמצום, השימוש בפלסטיק, לא הוא שיגרום לשינוי סביבתי, אלא פשוט הפסקת הצריכה. זה פיקום לצרוך, למשל, מוצרים שהם מתקלים, להפסיק לצרוך אותם. ובד בבד, מטילים את החיות על הפרט, ומקטינים או מעלימים את החיות של המדינה, תאגיתים וחברות, בכל התהליך, שהוא הרבה הרבה יותר מזהם, מאשר האופן שבו הפרט יוצר את הפסולת. הייצור של המוצרי הצריכה, הצריכה עצמה, גם של המוצרים הללו, אפילו בחברות וגם המדינה, והזיהום שנוצר בעקבות זאת. עכשיו השקופית האחרונה לדעתי. דקה, זה בסדר? כן, כן. אני לא מדבר על נגישות, נגישות היא אמצעי, היא גם המטרה של זכויות, חלק מהזכויות, וגם אמצעי להשגת זכויות. וכל פעם שמדברים איתי, שאני חושבת על פסולת, דבר ראשון שאני חושבת עליו הוא מחזור. אז קודם כל, מחלי מחזור לא נגישים. הם לא נגישים. אבל לא, הם לא רק נגישים בפרט המבנה שלהם, אני לא יודעת למה, יש נטייה להחביא אותם במקומות שהם, גם פה נשמטה להיות, נדרים, כלומר אין בהם תחבורה ציבורית או חנייה סמוך למקומות הללו, או לחלופין, שאם יש מרכז מחזור, ואני כבר אוספת את הפלסטיק והבדים, והנייר והקרטונים וכו' וכו', וסקיות הניילון, אני צריכה לפזר אותם בכל מיני מקומות בעיר, במקום שיהיה מקום אחד. עכשיו, זה לא נגיש בכלל, לאנשים בכלל, קל וחומר לאנשים עם מוגבלות. ועוד דבר, תמינו לי, יש לי אחותי גרה ברחובות, והיא מביאה לחיפה את המחזור של החשמל. פשוט, זה לא הגיוני. בסדר, חברה שלי תל אביבית מביאה לחיפה את המחזור של הפלסטיק, יש פה פלסטיק תל אביבי גאה. עכשיו, עוד דבר הוא שחלק מהאריזות, כדי להפריד אותן, צריך לעשות תהליך מורכב, למשל אריזת קרטון עם חלון הציצה בפלסטיק. כמו אריזות של פסטה. איך אדם מוגבלות אמור לעשות את זה? עוד שנשמטה לי, אני לא מגרה לה. אוקיי, אז זה לא היער, אפילו פי שזה מתאים לסביבה, אלא היעדר מקום בבית להפרדה. עכשיו, אני לא יודעת מי שפה מכיר או מכירה אנשים עם למשל מכיסא גלגלים כמוני, צריך מרחב לציוד, בכלל הסיוד הלא מתקלה. צריך מקום להפרדה. כלומר, זה גם סוג של פריבילגיה. ואז נשאלת השאלה, אולי מקום פתרונות בדיעבד, כלומר, לקחת את כל מה שאנחנו צורכים בצורכות, ולהפריד אותו וכו', או להפחית בצריכה של וכו', וכדומה, לתכנן מראש כך שיהיה קל למחזר. וזה הקשר בין עיצוב אוניברסלי או מכליל, לבין הנושא של צדק חברתי, צדק סביבתי, למשל, קומפוסט. למשל, הפרדה של אשפה ויצירת מקומות של קומפוסט, ואז גינות סביבת, קהילתיות, שבהן אפשר להטמיע את הקומפוסט ולהצמיח סביבה שהיא פריאה יותר ונוחה יותר לכל האוכלוסיות. זהו. תודה רבה.
תודה רבה אסנת, וגם נורא מעניין התוספת שהבאת לגבי העוני והעולם השלישי, שבעצם שמה בסוף נכווה מרב הזיהום והפסולת, ואנחנו גם יודעים שאנשים עם מוגבלות יחיו בצורה יותר משמעותית, יהיה רוב משמעותי יותר של אנשים עם מוגבלות במקומות, במדינות העולם השלישי, כי עוני מביא למוגבלות, ומוגבלות מובילה לעוני. בדיוק. אז הפסולת והזיהום זה בהחלט מצטרף למקום הזה. טליה, אנחנו נעבור אלייך. ואני כבר מכירה שנראה שאנחנו נגלוש מהזמן שתוכנן, אז אני מקווה שזה בסדר פה למשתתפות והמשתתפים, שניקח עוד איזה 10 דקות או משהו כזה. אז אני רק אציג אותך רגע, טליה. דוקטור טליה פריד, בעלת דוקטורט מהתוכנית למדע, טכנולוגיה וחברה באוניברסיטת בר אילן. היא כתבה את הדוקטורט שלה בנושא ההיסטוריה והאנתרופולוגיה של הטיפול בפסולת מוצקה בישראל. וואלה. בחודש שעבר היא זכתה העבודה שלה בפרס לתזה מצטיינת באגודה הישראלית לאנתרופולוגיה, אז ברכות טליה. בשנתיים האחרונות היא פוסט-דוקטורנטית באוניברסיטת בן גוריון, שם היא חוקרת היבטים אפיסטמיים ומוסריים בהורות לילדים עם הפרעות קשב וריכוז, בעצם הצטרפת אלינו כאן ללימודי מוגבלות גם, ובשנה הקרובה תחקור חוויות ותפיסות של מחנכות שמשלבות ילדים עם קשיים רגשיים והתנהגותיים בכיתות חינוך רגיל, מה שנקרא גם מיינסטרים. אז בבקשה אלייך טליה. תודה. אז קודם כל, אסנת, זה היה מרתק, ואני כל כך נהניתי לשמוע את כאילו, האוטואתנוגרפיה שלך, ממש עשית עבודה אנתרופולוגית מרתקת, ואני מסכימה עם המון הערות שאלת. אגב, אני כתבתי עבודה עבור היינריך בל, עבור קרן היינריך בל לפני שנה, ועוד יותר לפרסום, עשיתי מחקר על מגדר והשפע בהקשר הישראלי, ובאמת יפנו לנתח את כל המקומות שבהם מגדר והשפעה מצטלבים בפוליטיקה, בכלכלה, בחיי היום-יום, בעבודות בית וכו', אז אני אשלח לכם. לא החלתי ממש על סיים הצקת, אבל נקודות שעלו לי תוך כדי קריאה, ואני אשתף אתכם, וגם נקודות שעלו לי תוך כדי הדיון שלנו עכשיו. הנקודה הראשונה היא, אני לא יודעת אם אני אכזב, או אם אני ארגש, כשאני מגלה לכם שכל הנושא הסביבתי, כל הבסיס האמפירי, הידע, הכמותני, המדעי, מה זה משנה? כן למחזר, לא למחזר, לאסוף, להחריג, בויקוט וכו', שמוצרים כמו קשים ושקיות פלסטיק, להגיד שהוא רעוע, הוא רעוע ולעיתים חסר, ולא קיים, ולפעמים שהידע הזה קיים והניתוחים קיימים, הם אפילו סותרים את המהלך המדיני. זאת אומרת, אני לא יכולה לבוא כמדענית ולהגיד בעד או נגד מה צריך לעשות עם קשים או ספי פלסטיק, אני לא יכולה להגיד כזה דבר, אבל אני יכולה להגיד שאנשים שכן מדברים על המדיניות ועל המעשים הסביבתיים, הם לא מדברים בהכרח על בסיס נתונים אמפיריים, הם לא מתבססים על בדיקות ממשיות, לא היסטורית, לא פרגמטית, לא כלכלית, לא סביבתית, זה חשוב להגיד את זה, והמשרד יודע את זה. והמשרד יודע את זה, והוא אומר לפעמים בלי להתבייש, אני חושבת שיש שם בעיה, אבל הם לא רואים בעיה, הם אומרים, יש לי פה ציטוט מאלון שיצא, אני אמצא אותו, אלון שיצא על ידי המשרד, זה היה באנגלית, מה היא אמרה? שנייה, נציגה של המשרד להגנת הסביבה, שנייה, תרשמתי את זה פה, The disposal, היא מדברת פה על החוק השקיות פלסטיק החד פעמיות, והעלון היה באנגלית, ולא סתם, כי זה פונה לאירופה, הקהל הוא אירופאי. ונציגה אמרה, The disposable carrier bag revolution aims to be an educational lever, כאילו המטרה שלו, הפח המחזור של השקיות, הוא חינוכי, הוא לא סביבתי. The idea is to enter every house in Israel in order to encourage wise consumption and recycling. הרעיון הוא להיכנס לכל הבתים, כי זה הדבר הכי, ההשפעה זה הדבר הכי אינטימי שלנו. ודרך זה לחנך אותנו למחזר. אז יש פה משהו טאוטולוגי, מאוד מעגלי. למחזר כדי לחנך אותנו למחזר, כאילו למה? אני יכולה להגיד שבאיחוד האירופי, המדיניות הישראלית, הטיפול בהשפעה, מבוססת על הדירקטיבה האירופאית, ועל ההנחיות שם, ועל החוקים שם.
ואפילו שם האירופאים יודעים ומצהירים, וזה ידוע שהמדיניות של מחזור נניח של אריזות, שאנחנו עתקנו כאן בפחים הכתומים שלנו, היא לא הובילה לשום ירידה בצריכת החומרים גולמיים, להפך, אפילו העלתה אותם. היה שנה שבלגיה הייתה מספר אחד באירופה במחזור אריזות, זה היה כאילו משהו פנטסטי, סטטיסטיקה בשמיים, ובלגיה גם הייתה מדינה שבאופן גולמי צורכת הכי הרבה חומרים גולמיים. אז כל הנושא האמפירי זה מאוד מאוד לא ידוע, מאוד מאוד סימבולי. אופירה ילון היא כלכלנית סביבתית, בין הבחירות בארץ, אם לא הבחירה, היא מאוד בחירה, גם המחקרים שלה הרבה פעמים הם מהווים בסיס להחלטות מדיניות במשרד להגנת סביבה, והיא כתבה במאמר ב-2009, שוב, לא סביב קשים, כי לא מצאתי מחקרים בארץ על קשים, אבל סביב שקיות ניילון, היא כתבה במאמר, The Waste Management. The environmental load imposed by the bags is more a politically correct issue than an actual environmental hazard. זאת אומרת, אין סיבה סביבתית לאסור את השימוש בשקיות ניילון חד פעמיות. זה יותר עניין של פוליטיקלי קורקט. אני לא אעלה אתכם בכל הנתונים. אז זה דבר אחד. אני גם רוצה, טוב, אולי נדלג על זה, כי אנחנו, אין לנו הרבה זמן, נילי, נכון? אין הרבה, אוקיי. כן, אין הרבה זמן, אבל תגידי את הדברים החשובים. אני אגיד עוד, זה נקודה אחת, אני אגיד עוד נקודה או שתיים. אני נורא שמחתי בשיחה שלנו היום, שאמרו בקהל, ממש מההתחלה, שמואל וחיה, שישר עליתם על העניין, של הפיקציה של האדם הסביבתי. זאת אומרת, זה לא רק אנשים בלי מוגבלויות שהם כביכול רציונליים, יעילים, לא מזהמים, לא משתמשים בציוד רפואי וכו', אבל זה כמעט כולנו, זה חרדים וערבים ועניים ואנשים בפריפריה, זה אימהות הרבה פעמים, הורים, אנשים מבוגרים, זאת אומרת, במאמר שקראנו, הרגשתי, כמו שמישהי אמרה, שיש משהו קצת כמעט טריוויאלי בעיסוק בקשים. כאילו כמה מאיתנו זה באמת זה פוגע. אבל יש משהו אנליטי יותר עמוק. זה לא עניין של הקש, זה עניין של מי אנחנו מדמיינים כאדם נורמטיבי, סביבתי, יעיל, לא מזהם. מי הוא האדם הזה? מסתבר שזה פיקציה, הוא לא קיים, באמת. אף אחד מאיתנו לא יכולים כאלה. יש אתוגרפיות מרתקות של אנתרופולוג בשם דייוויד אבנס, שעשה באנגליה אתיוגרפיה של בזבוז מזון בבתים. הוא ממש נכנס שעות וימים ושבועות וליווה משפחות בשופינג שלהם, בהחלטות מה לבשל ומה בסוף לזרוק. והיה ממש עובר איתם על כל מה שבפח. ומסתבר שהאידיאל הזה של עקרת בית רציונלית, שמחליטה ומתכננת מה נאכל וכמה כסף נוציא על מזון, ומה יהיו ארוחות זה משהו בלתי אפשרי, זה פנטזיה שלא יכולה להתקיים. העולם שלנו הוא כל כך דינמי, אנחנו חיים בצפיפות ובדינמיות של זמן, ודברים קורים ודברים מתבזבזים ויש טעויות, והיא עושה מתכון ולא יוצא לה, והיא נורא רצתה שהילד יאכל את הברוקולי ובסוף הוא לא אהב. מה היא תעשה? זאת אומרת, הברוקולי הוא מוגבל בזמן, הוא מתקלקל מתישהו והיא צריך לזרוק אותו. לא כי היא בזבזנית ולא כי לא אכפת לה, אבל באמת הדימוי הזה שיש לנו של יעילות אולטימטיבית היא לא קיימת בפועל. וזה משהו גם מאוד מגדרי. הנקודה השלישית אולי שאני אגיד, וגם זה עלה פה בדיון שלנו, זה הנושא של, איך אני אגיד את זה? אנשים הלא ירוקים מספיק, אנשים הלא סביבתיים מספיק. כתבתי עבודה, דיסרטציה, שהיו בה גם פרקים היסטוריים, שהראו שהפרדיגמה השולטת של הממסד, כלפי אוכלוסייה, סביב נושאים של השפע, היה פרדיגמה של היגיינה, של לחנך אנשים, של ללמד אותם באופן מאוד פטרוני. יש עבודות היסטוריות של דפנה הירש, של ענת הלמן, עבודות על היסטוריה של הרפואה של נדב דודוביץ' ושיפרה שוורץ,
שמראים כמה אבסורד, על אף שהעבודות לא עסקו במרכז בהשפעה, בין השורות הם ממש הראו עד כמה היה אבסורד השיח הממסדי כלפי עולים, כלפי אזרחים, לעומת התשתיות והשירותים שסיפקו בפועל. יש לי כאן ציטוט ממאמר אחד של שירה שוורץ שמשחס למחנה עולים, שבו העולים עברו שיעורים באיך לשמור על היגיינה וניקיון וכו', אנחנו יכולים לדמיין את השיח הפטרוני הזה. והיא כותבת, מצטטת פה, "Due to crowding, it was impossible to maintain elementary sanitary conditions. The camp, a machane, was inundated with mosquitoes and flies, mice and rats. The toilets and the sewage system overflowed, and in the dining hall, filth and leftovers were found in every corner." זאת אומרת, אותו ממסד שמחנך והיגיינה וכו', לא מספק, לא מים נקיים, אין מחלים לשמור את הפסולת וכו'. ואני כן חושבת שאנחנו רואים מעבר בשנים האחרונות מהזלזול הזה באנשים הלא נקיים, העולים, עניים, המזרחים, הערבים וכו', לאנשים הלא סביבתיים. ועלה פה על אוכלוסייה חרדית. אני שומעת את זה המון, האשמות האלה, שהחרדים הם אלה שאשמים בזיהום פלסטיק ושימוש יתר בפלסטיק חד פעמי. אז אני, לכבודכם, נכנסתי לסקר פסולת הארצי שנעשה פעם בעשור בערך, המדינה עושה סקר פסולת ובודקת בכל מיני יישובים, כפריים, עירוניים, חרדים, חילוניים וכו', את כמויות הפסולת ואת שיעור החומרים השונים בהם. אני יכולה לומר שבדקתי בביתר עילית וברמת השרון ובעמק חפר וביישובים בדואים, בסמת טבון, ברהט, בכפר קאסם, אני לא אלה לחנפן את הנתונים, אבל אובייקטיבית, כמותנית, זה בדיוק הפוך. ברמת השרון, בעמק חפר, משליחים פי שתיים, פי שלוש פסולת מהיישובים החרדים והבדואים, וגם הרבה יותר פלסטיק בפועל. יישובים חרדים הם הרבה מתחת הממוצע הארצי בהשלכת פסולת פלסטיק. מי שרוצה לדעת עוד, אני יכול לשלוח את הסקר עצמו. זהו, נראה לי, זה הדבר בעיקרים שרציתי להגיד, בעיקר. זה היה מדיון מרתק, ותודה, ממש. תודה רבה, תגיע. לשמוע. תודה רבה, תגיע. בגלל שכל היה ברור, ואם משהו לא היה ברור, אז אפשר לשאול. בסדר, בסדר גמור. אז קודם כל תודה רבה, וגם טליה, את שותפה פה בארגון של היוזמה הזאת, אז תודה כפולה. ובאמת את מעלה הרבה מהפוליטיקה והציניות שיש גם בדימוי הזה של מי הוא האדם הסביבתי, ואיך זה הופך להיות קלף משחק בכל מיני קבוצות מיעוטים, שהופכים להיות דרך זה האחר, הלא מוסרי והלא מתקדם. הפרימיטיבי לפעמים, למרות שזה האוכלוסיות שבסוף הרבה פחות מזהמות ויותר נפגעות מהזיהום, כמו שאמרנו. נכון, נכון, מאוד נכון. ברוך, אנחנו נעבור אליך ואחר כך עמית, אבל אני ארצה גם אולי אחריך, ברוך, שתראו כבר איך אפשר גם אולי כבר להתייחס גם למפגשים הבאים, אם הפורמט הזה מבחינתכם נכון להמשיך איתו, שיש לכם רעיונות מסוג אחר, נושאים למפגש הבא וכאלה. אז ברוך, סליחה שלקחנו יותר מהזמן. לא, זה בסדר, אני שמח להגיד דווקא אחרי אסנת וטליה, כי הם השלימו לי שני דברים, או הדגימו שני דברים ש... בדיוק הדברים שרציתי לדבר, הנושא הסביבתי, וטליה בדיוק דיברה על זה, הוא נושא מורכב, הוא לא נושא פשטני, אני חושב שהמילים הכי קריטיות במאמר הזה זה easy fix. מה בוחרים הרבה פעמים? בוחרים את הדבר הקל, זה לחפש את המפתחות ליד הפנס. זה מה שאנחנו עושים, ואנחנו לא נכנסים למורכבות של הדברים, ודאי לא נכנסים להוכחה סיבתיות של הדברים, אנחנו הולכים על מודלים כלכליים שהאוצר אוהב, שבדרך כלל לא עובדים, כי אנשים לא רציונליים כלכליים, או טליה דיברה על זה. עכשיו, גם המוגבלות היא מורכבת. אני חושב שאין כמו ההדגמה של אסנת, על הדברים להרגיש כמה המוגבלות הוא משהו מורכב. להגיד אוכלוסיית אנשים עם מוגבלות, זה לדבר על אוכלוסייה מאוד מורכבת בשונות, בפנימית, בצרכים שונים של כל אחד,
כפרט, וכל קבוצה או כל תת קבוצה בתוך זה. עכשיו, הכלים להתמודד עם המורכבות, הם לא כלים שאנחנו בדרך כלל משתמשים בהם. הם כלים שמשתמשים בהם יותר בהייטק, יותר בהנדסה, ואנחנו לא, למרות שהנושא הסביבתי, ואם תתפסו את האנשים הירוקים שבאמת מכירים את ההיסטוריה קצת, דונה מדוז באה מהחקר המורכבות של ג'יי פורסטר, מהסטודנט תלמידיות של ג'יי פורסטר, שחקר את כל נושא המורכבות, אבל הם לא רוצים להודות בכמה הנושא הסביבתי מורכב, איך מגיעים לאיזון סביבתי, זה משהו חמקמק, מי שמתעמק בדברים אקולוגיים. עכשיו גם החברה, כל נושא החברתי הוא מורכב, ואנחנו עדיין חוקרים אותם, את החברה, בכלים שלא מתאימים למורכבות, ואני חושב שעד ששני הדברים, הצדדים פה, גם הצד החברתי וגם הסביבתי, לא יאמצו כלים יותר מורכבים, אנחנו, אין לנו סיכוי להגיע לפתרונות יותר אופטימליים, שיקדמו גם את הסביבה וגם את החברה, ונמשיך לסבול מסטריאוטיפים, מהחרמות ומכל הדברים שאנחנו רואים במאמר, וגם שגם טליה ואוסנת הדגימו אותם מאוד יפה. תודה רבה, נקודה סופר חשובה. עמית, אליך, ואחר כך שמואל. אז הערות קצרות. אחד זה, אני לא בטוח ששימוש רב פעמי הוא תמיד יותר סביבתי, כי אני לא בטוח, דטרגנטים שהם דווקא לא, הם כן מתקלים בזה, אבל הם חומרים מאוד מאוד פעילים, שיכולים דווקא לגרום לנזק הרבה יותר סביבתי ממשהו שהוא כביכול חד פעמי, אבל הוא לגמרי לא מתקלה. אז זה גם עניין, כלומר השיקולים הם מאוד מאוד מורכבים. עכשיו, אחד הדברים שהעלו כאן, ודווקא אני מרוצה שאני אחרי תליה שהזכירה אותו, זה כל העניין. בדרך כלל הארגונים הירוקים עם הבומבמלה וכל זה, יש להם כן מאוד מאוד את הרעיון החברתי של לחנך את האוכלוסייה, הרבה פעמים החשבון העניין הסביבתי. אני הייתי בכל מיני הפגנות ודברים כאלה של ארגונים האלה, שפשוט אני חזרתי נורא מעוצבן מרוב הדברים של הפשטנות והלחנך את האוכלוסייה וכל מיני דברים כאלה, שאם מישהו יבדוק אז הוא יראה שבעצם זה שטויות במיץ עגבניות, אבל זה שוב פעם, זה איך אנחנו נחנך את האוכלוסייה, איך אנחנו נראה יפים באירופה, וכל מיני דברים כאלה, ולא באמת העניינים הסביבתיים. כן, יש פה גם עניין באמת של תדמיות. איזה תדמית יש לאוכלוסיות מסוימות, ואיזה תדמית אולי יש לנו גם כמדינה. תדמית. שמואל, לעבור אליך. כן. אני פה, אני רוצה דווקא לפסוח על ההרצאה, כי כבר דיברתי בנושאים הללו בתחילת המפגש, אני רוצה דווקא לפסוח את הדיון על חשיבה לגבי עתיד הפעילות של הקבוצה שלנו. אני חושב שקודם כל הקבוצה צריכה להמשיך להתקיים על בסיס קבוע, זה דבר ראשון. דבר שני, רצוי שהפגישות תימשכנה דרך זום, זאת אומרת, דרך פלטפורמות וירטואליות, כי זה נוח לכולם מהבית, בלי צורך להגיע לירושלים, לשתף בדיונים, זה מאוד נוח. ודבר שלישי, והוא חשוב ביותר, זה לגבי הנושאים שלדעתי כדאי ש נתמקד עליהם, אז לדעתי שנמשיך פחות או יותר להתמקד בנושאים איך להתאים כל מיני פתרונות שמוצאים או מתקבלים גם במסגרת כל מיני מאבקים חברתיים וסביבתיים וגם
במסגרת ההחלטות שמקבלת הממשלה ומקבלת הכנסת, איך להתאים כל מיני מאבקים ופתרונות לצרכים של אוכלוסייה בעלת מוגבלות, כמו שהיום דיברנו על, איך להתאים פתרונות בנושא של פסולת לאוכלוסייה מוגבלת ולא לצורך על הצרכים של האוכלוסייה הזו, אז כך אפשר לקחת כל מיני עיונות, כל מיני פתרונות שמוצאים פה במדינה, ואיך לקדם את הפתרונות הללו, שזה ישרת גם את האינטרסים של אוכלוסייה מוגבלת. אני חושב שלקחנו כיוון נכון מהבחינה הזו, וכדאי להמשיך ללכת בדיוק באותו כיוון. לא רק בנושא של סביבה ומוגבלות, אלא בכלל כל מיני נושאים. תודה רבה שמואל, ויופי שאתה מעביר אותנו כבר לחלק הבא. אני, לצערי, אנחנו נקדיש לו יותר, פחות זמן ממה שתכננו, אבל בוא נראה מה שנספיק, נספיק. אם אתם יכולים להישאר עוד 6 דקות, זה יהיה נהדר. אוסנת? כן, אז אני שמחה שאני אחרי שמואל. קודם כל, תודה רבה על הדיון, היה מאוד מאוד מעניין. אפילו אני, הייתי חייבת. אני אדבר פה על שני דברים. א', אני אשמח אם אנחנו נקיים עוד דיון לגבי המושג של צדק סביבתי, שלא בטוח שהוא ברור לי מהו, ועל הקשר שלו למאבקים נוספים. וכאקטיביסטית, אני אשמח אם נוכל לנתח תיאור מקרה, אולי אם נציג או נציגה של אחד מהארגונים הסביבתיים, תיאור מקרה של מאבק שנעשה פה בישראל, ועל האופן שבו המאבק הזה משפיע או השפיע על אנשים מוגבלות, או על האופן שבו מעורבות של אנשים מוגבלות הייתה יכולה לשנות את פני המאבק, לעשות איזשהו דיון, כדי שלא, גם כדי שנוכל לנתח אכן מאבקים שכבר קרו ולהסיק מהם מסקנות, וגם בתקווה שקבוצת הדיון הזו בסופו של דבר כן תשפיע על מה שמתחולל במדינה או בארגונים הרלוונטיים, ולא תשאר רק שיח תיאורטי. כיוון מעניין. יפה. ובאמת המקום של הצדק הסביבתי, הוא נוגע הרבה בהצטלבויות. זה מוסיף ככה למורכבות. איך זהויות שונות בעצם משפיעות גם על תפיסות של סביבה וגם על השפעה של הסביבה על האוכלוסייה. אז עוד דבר שחשבתי עליו, או גם אם אפשר לעשות איזושהי סקירה של שחקנים ושחקניות בתוך הזירה הזו, כלומר איך המדינה משפיעה או מושפעת, איך ארגונים, איך הרשויות המקומיות, ואז כזה שיהיה לנו, מידע, מה, כלומר, יהיה לנו יותר רקע כדי לחשוב איך לעשות את זה בהמשך. אבל יכול להיות שיותר אנשים רוצים פה להישאר ברמה התיאורטית. אני רוצה שיתחולל שינוי, לא רק ברמה של הקשיות. אוקיי, כן, כבר האמת היה פה כמה מהמשתתפות, מהמשתתפים שהצביעו יותר לכיוון הפרקטי-אקטיבי. עוד אנשים שרוצים להוסיף, להגיב על הפורמט שפענו בו עד עכשיו, על פורמטים אחרים חלופיים. סולה? איתי תרצה? יכול להיות, אני נראה לי לא רואה את כל ההצבעות. הנה, עמית פליס הצביע לפניי. עמית כבר דיבר, אבל לא, זה לא אותה הצבעה. לא ראית את היד? אוקיי. אז רגע, יש פה אוניברסיטה, כן. יש פה אוניברסיטה, ארגון סטודנטים שנקרא מגמה ירוקה, ולדעתי הוא מועמד להשתתף במפגשים הבאים. באיזה אוניברסיטה? בעברית? כן, אני חושב שהוא יש בעברית גם. סמן. זה ארגון ארצי כמה שאני יודעת. סמן. יש לו סניף בעברית. איתי? טוב, אני ממש קצר, רק רציתי להגיד קודם כל תודה על כל הדיון, כי זה היה ממש מרתק, ועל ההשתתפות של האנשים, ועל השיתוף בחוויות, והאינסייט שעלו כאן היו ממש חשובים, ולטעמי, ובאמת
הקריאה הזאת שממש היא כאילו גם ברמה האישית וגם ברמה המערכתית של למה אנחנו לא חלק, אני חושב שזה מאוד מאוד קריטי, וכל כזה חייב להגיע באמת גם לארגוני הסביבה וגם למקבלי החלטות וכולי וכולי. ואני יכול להעיד גם על, כאילו אני לכאורה מרגיש שכאילו אני מייצג פה במפגש הזה את הצד הסביבתי, ובאמת תשימו לב שכאילו הנציגות והנוכחות של יש לנו כאן שתי קהילות ואת המרכז של לימודי הסביבה, אין לנו כאן כמעט אנשים מהעולם הסביבתי שרואים את עצמם שבחיבור הזה ושבאמת מגיעים ומשתתפים, וזה, אני חושב שזה חבל, ובאמת זה אני לא יודע אם לקרוא לזה תעודת עניות, אבל שזה משהו שמעלה שאלות ותהיות על הקהילות, על הקהילה שלנו, על בכלל על ארגוני הסביבה. עכשיו, אז כאילו, אני לא יודע אם זה נובע רק מפטרונות, אבל זה נובע אולי גם מהרבה באמת מחוסר מודעות וחוסר תשומת לב ודברים שכאלה, וזה נורא חשוב להשמיע את הקולות האלה, אני חושב ש... למה זה לא קורה. מהצד השני אני חושב שהנקודה רק שאני רוצה להגיד זה שאי אפשר, אני לא חושב שזה נכון להפנות את חיצי הביקורת רק כלפי, אנחנו צריכים א', ואני חושב שאולי אוסנת הזכירה את זה בחצי מילה, אבל יש לנו כאילו את המרחב האזרחי שבו אנחנו נמצאים פה, וכאילו האקטיביזם והארגונים של מוגבלויות וסביבה וכולי, וכן בסופו של יום גם כלפי המדינה וגם כלפי התאגידים, ההדרה הממוסדת היא גם לא פחות חשובה, אנחנו צריכים לבוא ולהסתכל גם עליהם, ובסופו של דבר, בסופו של יום, אבל גם על עצמנו, ולשאול את עצמנו גם מה אנחנו. אני חושב שהרפלקציה של החוסנת הייתה באמת מרתקת, כי היא גם כללה את לא רק לבוא ולהפנות אצבעות מאשימות, אלא גם לעשות את הרפלקציה הזאת מה אנחנו יכולים, שגם זה אני חושב חשוב כחלק מהשיח של כל אחד מאיתנו, כמו שמה הסביבתנים יכולים בשביל להכליל, מה אנחנו יכולים, כי אין כאן, זה לא רק משחק סכום אפס אני חושב. אז... זהו, זה הדברים שרציתי להגיד, ובאמת תודה לכל המשתתפים על לחלוק על את מה שחלקתם. תודה רבה איתי. סולה וריטה, אני לא יודעת אם נספיק גם אלייך. אולי תכתבי בצ'אט בינתיים אם את יכולה. רציתי להציע לעשות מחקר. אוקיי. אנחנו חושבים אנשים עם מוגבלויות על נושאי סביבה, כדי שאיפשהו אפשר יהיה לקבל תמונה יותר מבוססת על האופן שבו אנשים עם מוגבלויות תופסים נושאי סביבה. יפה. אני ממש חושב שזה רלוונטי, שוב, כי אנחנו לא יכולים רק להפנות כלפי חוץ, אלא גם באמת להסתכל. סולה, כן, סליחה שנכנסתי. לא, בסדר. קודם כל, אני חשבתי שאתם שואלים גם על להציע נושאים, אז... יש שני נושאים שבעצם כל אחד מהם יכול להיות קצת יותר עשיר. אחד מהם זה עוד אופנים של זיהום, הזכירו זיהום רעש, גם זיהום אור. כתבתי את זה בצ'אט. אז אפשר לעשות את זה ביחד, לא יודעת אם צריך מפגש לכל אחד מהם. ודבר שני זה צריכת משאבים, שזה יכול להיות למשל גם אנרגיה, גם מקום, גם מרחב, גם מים. למשל, ידוע שאפשר לקבל הנחה במים לאנשים שיש סיבה בגלל המוגבלות שהם יצטרכו יותר מים. אז כל הנושא הזה. עכשיו, לגבי שיתוף של ארגונים, זאת אומרת, לעשות מפגשים משותפים, צריך לחשוב על זה, מה צריך לעשות לפני זה. אני, בלי לדעת כלום, אני מאוד אתפלא, אם בארגונים הסביבתיים, או אפילו אלה של צדק סביבתי, שזה כביכול יותר מורכב, בכלל יש איזושהי היכרות עם גישה ביקורתית למוגבלות. ועם כל הנושא הזה, שזה לא עניין של היחיד, אלא של החברה וכן הלאה. אז אם עושים דבר כזה, צריך לחשוב. אנחנו מניחים שכולם מכירים את הדברים האלה ואת הביקורת הזאת, ואנחנו כבר בונים על זה. אבל אם אנחנו עושים משהו בשיתוף עם ציבור אחר, צריך לחשוב איך לבנות את זה.
נכון, נכון. תודה רבה, והנושאים מרתקים. הנושא של זיהום רעש באור הוא בהחלט מתאים למפגש, ממש בעד לקדם את זה. וגם אגב עינת גרינשטיין קודם הוסיפה את הנושא של מגוון, לחשוב על הסוגיות של מגוון ביולוגי, וגם החיבור של זה לשיח של מגוון בהקשר של אנשים עם מוגבלות, הרצף האוטיסטי וכדומה. המגוון הנוירודייברסיטי, מה שנקרא, המגוון הנוירולוגי. כן, כן, כן. אז זה גם כן, אם אתם חושבים לדעתי. לא רק. יש לכם מאמרים רלוונטיים, נשמח כמובן לקבל המלצה אפילו ספציפית. ענת, רצית להגיב לזה? אני אומרת, יש גם את העניין של המגוון הביולוגי, וגם בכלל היום, פעם, אם בשנות, תחילת שנות ה-2000 דיברו על הרב תרבותיות, אז היום מדברים המון על מגוון בתוך השיח הזה של מדיניות, ואני חושבת שזה מאוד מעניין לחשוב גם על הדרכים השונות שבהם המגוון נתפס, האם זה בצורות דומות או שונות בין הדיון על זה בהקשרים של סביבה ובהקשרים של מוגבלות ושל מדיניות חברתית, וגם באמת על השאלות האלה של איך ומתי הוא משרת אותנו, ומתי הוא נהיה איזשהו טרופ או סמל שככה מסמנים על אבי כדי להמשיך הלאה ולעשות את מה שאנחנו רוצים. זה כאילו, אני חושבת זה איזשהו מושג שקיים בשני, בעצם גם בלימודי סביבה וגם בלימודי מוגבלות, ומעניין לראות את ההקשרים ביניהם. יופי, יופי של המלצה. אז קודם כל, אני יודע לכם שמי שיש לו עוד רעיונות, הצעות, פידבקים, תשלחו לנו למייל, אפשר למייל של המרכז, או למיילים האישיים, אם יש לכם כבר אותם זמינים. וגם רוצה להודות לכולכם, לכל המשתתפות והמשתתפים, באמת על דיון מרתק. תודה רבה גם למציגות שלנו היום, לאוסנת ולטליה, ולכל הצוות הנרחב שמאחורי המפגשים האלה. תודה רבה שוב גם לתמר המתמללת שלנו, ואנחנו נעדכן אתכם בקרוב לגבי ההמשך של הפעילות שלנו. אז תודה רבה, ואגב ההקלטות האלה של המפגשים הם נמצאים בערוץ היוטיוב, ההקלטה הנוכחית תעלה בקרוב, וגם את זה נתקן. ערב טוב ותודה רבה. תודה רבה לכולם. תודה. תודה רבה. תודה.